מדד תוכנית הכלכלה של ערוץ כנסת. בחצי השעה הקרובה נעסוק בהרחבה במדיניות הכלכלית הצפויה של נשיא ארצות הברית הנבחר ג'ו ביידן, ואיך היא תשפיע על העולם כולו, וכמובן גם עלינו במדינת החסות ישראל. עוד בתוכנית שלנו, נובמבר הפך כבר מזמן לחודש קניות עולמי, בלק פריידיי, יום הרווקים הסיני, שופינג אייל, כולם מתחרים על תשומת הלב והכיס שלנו, אבל איך זה שבסוף תמיד ג'ף בזוס יוצא עם ידו על העליונה, וגם לאט מדי. ישראל יוצאת מהסגר, חנויות הרחוב נפתחו השבוע ובקרוב גם הקניונים. אנחנו נברר איך הקימונאות הישראלית נערכת ליציאה מעוד סגר קורונה. המדד בערוץ כנסת, הנה אנחנו מתחילים. בסוף זה קרה, אחרי הליך ספירת קולות איטי, שרשמית עדיין לא הסתיים, ג'ו ביידן הוכרז על ידי כלי התקשורת כנשיא ארצות הברית הנבחר. טראמפ מסרב אומנם להרים ידיים, אבל אנחנו מחויבים להערך לדייר החדש בסדרות פנסילבניה בוושינגטון, ולברר מה צפויה להיות מדיניותו הכלכלית. את זה נעשה בעזרת הכלכלן הראשי לשעבר של בנק ישראל. שלום פרופסור אשר בלס. שלום, צהריים טובים לך למאזינים. אז צריך להגיד, נושאי כלכלה עמדו במידה מסוימת בקמפיין, אבל הרוב היה סביב קורונה וסביב המשבר שהביאה הפנדמיה. מה אנחנו בעצם יודעים על תפיסותיו הכלכליות של הנשיא הנבחר? הוא דמות ששייכת יותר למרכז, מה שהיום אולי האגף הימני של המפלגה הדמוקרטית, אבל יחד עם זאת הדעות שלו הן ודאי שונות מהממשל הקיים, בעיקר ביחס למיסוי, גם ביחס לאנרגיה ירוקה, גם ביחס למדיניות מסחר עם סין, גם מדיניות הגירה. כלומר, יש בהחלט הבדל אל מול הממשל הקיים. יחד עם זאת, ככל הנראה לא יהיה לדמוקרטים רוב בסנאט, והרוב שיש להם בבית הנבחרים כנראה הולך לקטון, ולפיכך יש להניח שהוא יהיה מוגבל במידה מסוימת בנקיטת מדיניות שהיא דמוקרטית גרידא. פרופסור, דונלד טראמפ השקיע הרבה מאוד מאמץ במלחמות סחר עם סין ועם אירופה. אנחנו יכולים לצפות לגישה אחרת עכשיו כשביידן נערך לכניסה לבית הלבן? במידה מסוימת כן. יחד עם זאת צריך לזכור שגם במפלגה הדמוקרטית יש גישות שהן בעד הגבלות על סחר, במיוחד בקרב איגודים מקצועיים, ולכן החלוקה היא לא כל כך ברורה, אבל בסך הכל הייתי אומר שהמדיניות תהיה יותר בכיוון של סחר חופשי. אנחנו רואים כבר קרבות פנים מפלגתיים בתוך המפלגה הדמוקרטית. אנחנו ראינו שיח מדהים ממש על השימוש במיונח סוציאליזם השבוע, האם הוא צריך להיכנס לתוך השיח הכלכלי חברתי בארצות הברית. נזכיר, סוציאליזם בארצות הברית זו מילה גסה ואולי בצדק. עד כמה ג'ו ביידן יצטרך להקשיב גם לצד ה פרוגרסיבי, זה שבדרך כלל התרגלנו לשמוע אותו מהסנטור סנדרס, עד כמה הוא יצטרך להקשיב ביידן גם לחלקים האלה וגם לתת להם דריסת רגל במדיניות הכלכלית שלו? הוא יצטרך בעצם להקשיב לכולם, ויהיה לו מלאכה לא קלה. אני מניח שהוא יפעל בכיוונים שמקובלים על באופן כללי רוב האגפים של המפלגה הדמוקרטית, וגם במידה מסוימת חלק מהמצביעים למפלגה הרפובליקאית. קרי, כנראה הרחבת שירותי הבריאות באופן זה או אחר, אולי בהעלאת שכר מינימום, ואולי בהעלאת מיסים מסוימת, אבל הוא יתרחק מכיוונים שיותר שנויים במחלוקת, כי גם אין לו את הקולות להעביר את המדיניות הזאת. פרופסור בלס, עד כמה לאופיו של הנשיא, אני לא רוצה לעסוק בנימוסיו הטובים יותר או בוולגריות הפחותה, אבל עד כמה לאופי שלו יש קשר בניסיון להרגיע
קצת את השווקים ולתת יותר יציבות ולצמצם את אי הוודאות. ראינו חלק ממדינות אירופה מברכות על הבחירה של ביידן, לא רק על רקע מדיניות או תפיסות עולם אידיאולוגיות, אלא כמעט גם פרסונלית ולא רק בגלל החלפתו של הנשיא טראמפ. יש בזה משהו, וגם הצוות המקצועי שעכשיו עובד על התוכניות הכלכליות הוא צוות סולידי יחסית, ולכן הדבר הזה משדר אופטימיות. יחד מזאת צריך לזכור שעד לקורונה הטיקט של טראמפ היה בעצם המדיניות הכלכלית, וקיימת בהחלט אפשרות סבירה ביותר שללא הפנדמיק של הקורונה הוא היה רץ על הכלכלה ואף זוכה. לכן הדברים הם לא כל כך ברורים בכיוון הזה. אנחנו בעידן גלובלי, ואי אפשר לדבר על זהות הנשיא האמריקני ועל המדיניות הכלכלית שלו, מבלי שנברר איתך איך זה ישפיע עלינו כאן בישראל. ככל ששיעורי המס יעלו בארצות הברית והטבות המס לחברות הייטק והנחות במס רווח הון, אם הדברים האלו יתהפכו, קיימת אפשרות שיהיה יתרון יחסי גדול יותר להשקעה של חברות אמריקאיות בישראל. אני מניח גם שככל ששיעורי המס יעלו בארצות הברית, יהיה רוח גבית לשינויים כאלו גם בארץ. אני מניח גם שאמירות ומדיניות בכיוון של סחר חופשי, דברים כאלו יפעלו בכיוון הזה בארץ. קרי, אנחנו גם מושפעים מהלך הרוח שקיים שם, אבל גם הכדאיות היחסית של ישראל עשויה להיות מושפעת לטובה. צריכים גם לזכור שצפויה מדיניות חדשה בקשר למדיניות אקלים ואנרגיה ירוקה, ואני מניח שאם הדבר הזה יתפוס תאוצה, יהיה לזה גם השפעה בארץ. פרופסור אשר בלס, תודה. תודה לך שהצטרפת אלינו כאן לאולפן המדד בערוץ כנסת. תודה, אדוני. תודה לכם. אנחנו נשארים באותו נושא, אבל רוצים להתמקד בשאלה איך השינוי הצפוי בבית הלבן ישפיע עלינו, המשקיעים הקטנים והבינוניים. שלום למנכ״ל בית ההשקעות פריקו, שלום יוסי פריימן. שלום וברכה. בנקודת הזמן הנוכחית אפשר היה לחשוב שכבר נדע במובהק מי הנשיא, זה ככל הנראה ובוודאות גבוהה ג'ו ביידן, והנשיא היוצא כבר יברך אותו, בינתיים זה לא קורה, והתפילות שלנו לוודאות ולהבנה שיהיה סדר, החלפה מסודר בשלטון, עד כמה הדבר הזה משפיע, אם בכלל, על הלך הרוח בשווקים? זה מאוד מעניין. בתחילת הדרך אנחנו ראינו את השווקים לוקחים בצורה מאוד אססנית, הייתי אומר אפילו חששנית, את האפשרות שביידן בגישה דמוקרטית תיכנס לבית הלבן והיא תשנה חלק מהכללים, ואולי בגלל המיסים והכל אנחנו צפויים לראות גם כן ירידות חדות בשווקים, ולכן השוק לא כל כך אהב את האפשרות שביידן ייכנס. אבל ככל שהתקדמנו עם הזמן לקראת הבחירות והתחלנו לשמוע חלק מהמצע של המפלגה הדמוקרטית, למעשה למדנו שלמפלגה הדמוקרטית יש תוכנית מאוד גרנדיוזית להשקיע באנרגיה מתחדשת, במשפחות שהן מעוטות הכנסה, להחזיר חזרה את אותה רשת בריאות, את האובמקר שהכרנו, הרבה מאוד תוכניות שהם רוצים להפעיל אותן, והמשמעות של התוכניות הללו זה להזרים הרבה כסף לשוק, והשוק אוהב את זה, ולכן ראינו גישה שעושה מין מהפך, 180 מעלות, והתחילו כבר הגופים הגדולים, בתי ההשקעות הגדולים בארצות הברית, לדבר שבעצם ביידן הולך להביא רוח חדשה של השקעה, אבל בשורה התחתונה, כמו שאמרנו, הסיבה האמיתית היא שבעצם הדמוקרטים הולכים להכניס הרבה מאוד כסף לשוק. בוא לא נשכח, השוק האמריקאי נמצא היום במצב סדר גודל של כבין 4.5 ל-5 טריליון דולר, סכומים דמיוניים שקשה בכלל להבין את ההיקף שלהם, נמצאים היום בחשבונות העוש והפקדונות מבחינת השוק. יש הרבה מאוד כסף שיושב על הגדר ומחכה לאות להיכנס חזרה לתוך השווקים, ואם חיפשנו סיבה למה השוק נראה ירוק, אז הוא נראה ירוק בגלל שבתי ההשקעות, השחקנים הגדולים מודעים לזה שהרבה מאוד כסף רואה מצד אחד תשואה אפס על האג"ח עם התשואות מאוד נמוכות, אפסיות, ומאידך כניסה לשוק המניות עם פוטנציאל לתשואות
אפילו דו-ספרתיות, כמו שראינו בדוגמה במניות ההייטק, ולכן זה מאוד מאוד מושך חלק גדול מהמשקיעים להיכנס לשוק, וזה חלק גדול מהשינוי הגדול שראינו עם ההסתכלות האחרת על הדמוקרטים ועל התוכנית של ביידן. יוסי, יכול להיות, ואנחנו רגילים תמיד למתח הכמעט אינרנטי בין מיין סטריט ובין וול סטריט, בין הערים הקטנות ובין ניו יורק. יכול להיות שבארבע השנים של ביידן, או טוב, לא נתיימר פה לחזות את כל הארבע, אבל בתקופה הקרובה, שני הצדדים יכולים להרוויח. א', כן, כי אנחנו, אם אנחנו באמת נלך לפי הגישה של המצע של הדמוקרטים והתוכנית באמת להזרים הרבה מאוד כסף בהיקפים שהרפובליקנים לא היו מוכנים לקבל בסדרי גודל, שהרי זה מה שתקע את התוכנית האחרונה. התוכנית האחרונה שהייתה אמורה להזרים סכום מאוד גדול עוד פעם לשוק כדי לעודד את הרכישות, הפעילות, לתמוך בצמיחה שארצות הברית דרך אגב מובילה בעולם בתהליך, כי היא באמת הכניסה הרבה מאוד כסף בתוך השוק, התהליך הזה נתקע בגלל שבעצם הרפובליקנים לא הסכימו לקבל את הגישה המאוד מרחיבה, מאוד לארג'ית של הדמוקרטים. יכול להיות שכרגע, כשביידן ייכנס לבית הלבן, ואנחנו נראה תהליך שהוא מצליח גם לעבור את הסנאט, כי בוא לא נשכח, התהליך לא נגמר בבית הלבן, הוא צריך גם לעבור את הבתים, יש לו תהליך לא פשוט, אבל בוא נגיד, ברגע שזה יקרה, מיין סטריט בהחלט הולך ליהנות מזה, כי ביידן למעשה רוצה להכניס הרבה מאוד כסף כדי לפתח את ארצות הברית, להזניק את הביקושים, לתמוך באותם המשפחות שנמצאות היום. בדקה שנותרה לנו לשיחה, ראינו השבוע את ההכרזה של פייזר על החיסון שלה, וראינו איך היא לוקחת איתה את הדאו, אבל מורידה את חברות הטכנולוגיה, כי אולי כבר לא נצטרך לעבוד מרחוק. עד כמה הלך הרוח הזה והאווירה האופטימית שהנה אנחנו מרחק של 6 חודשים, אולי אפילו פחות מחיסון, יכולה לתת בוסט גם למדיניות הכלכלית של ביידן, גם לשוק כולו? תראה, 5 המניות הגדולות עשו למעשה את כל הריצה הגדולה. אנחנו מדברים על פייסבוק, מדברים על גוגל, מדברים על כמובן איך לא אפל, אמזון. המניות האלה למעשה משכו את השוק כל הזמן עם צורות מדהימות, ניתן בהחלט, וזה טבעי וזה הגיוני, שאנחנו רואים איזשהו פוקוס שעובר עכשיו גם למניות אחרות. אמרנו רק לפני רגע, ביידן, השקעה באנרגיה ירוקה, מתחדשת, כל התחום הזה שבעצם לא נהנה מעדנה בתקופה של טראמפ, כרגע יש להם צ'אנס ליהנות מזה, ולכן אנחנו רואים באמת מה שנקרא א', צ'רי פיקינג, את אותו החיפוש של אותם המניות שאין להם את המכפילים המאוד גדולים, שיש להם סיכוי טוב לפרוח גם ביום שאחרי. ראינו את זה עם הריצה מאוד חזקה שלדוגמה כל עולם האינטרטיימנט, ראינו את זה בתמלון, כן. חברות תעופה, ראינו את זה בקרנבל קרוז, כך שבהחלט השינוי הזה הוא מאוד מאוד בריא, אבל סך הכל כשאנחנו רואים כמה כסף נמצא על הגדר, וגם כשאנחנו מסתכלים היסטורית, מה קרה כששוק המניות עשה ביצועים חיוביים מיד אחרי בחירות, אנחנו יודעים שהיסטורית זה נותן לנו צ'אנס יפה מאוד לראות בשנה הקרובה שוק עם תשואה חיובית מאוד יפה בארצות הברית. אמן ואמן, יוסי פריימן, פריקו, תודה. הלוואי שזה יבוא גם אלינו. ובמהרה, בימינו אמן, יוסי פריימן, תודה רבה. אנחנו לנושא הבא. תודה, יום טוב. נובמבר כבר כאן, והמשמעות היא שבקרוב מאוד יחלו חבילות מחול להגיע לישראלים שמנצלים את חגי הקניות של נובמבר כדי להתמודד עם יוקר המחיה בישראל. למרות בעיות ועלויות שילוח בגלל הקורונה, הישראלים מסרבים לוותר על ההתמכרות לקניות אונליין. בעניין הזה אנחנו שמחים לארח את מומחי המסחר האלקטרוני. שלום אלעד גולדנברג. שלום רואי. מדברים הרבה על הקורונה והנזקים לכלכלה, בואו נתחיל עם המרוויח אולי הכי גדול, אם נחריג רגע את החברים מזום, וזה ג'ף בזוס ואמזון, הם מתעצמים עוד יותר, זאת כבר מפלצת של ממש. לי מרגיש שאמזון היא מפלצת שכבר אי אפשר לעצור, דיברתם קודם גם על הבחירות בארצות הברית, שיש להם כמובן גם השפעה מאוד גדולה על אמזון, אבל אמזון למעשה מתחילת מרץ עד היום, המניה שלה צמחה בכמעט 70%. היא גייסה מאות אלפי עובדים לשורותיה, והיא ממשיכה יותר ויותר לקחת חלק, אני חושב בחיים בסופו של דבר, של כמעט כל אחד בעולם המערבי, עד לרמה שזה כבר, שלא לומר, מסוכן מאוד גם לסוחרים, ואני חושב שגם בסופו של דבר לצרכנים שמאוד נהנים מהשירות המדהים הזה שאמזון יודעת לתת להם היום. אפשר עוד לדבר על צמצום הכוח של בזוס ואמזון, או שצריך, נקרא לזה, לעבור שלב, ורק להבין איך אנחנו חיים
הכלכלה הפנים-אמזונית? אתה יודע, כשהייתי ילד כבר קראתי את 1984 של אורוול, ואני מתחיל להרגיש שאנחנו קצת מתקרבים, אתה יודע, למחוזות הקצת מטורפים של העולם העתידני הזה שנשלט על ידי קורפורייטים, כי אמזון מעבר להיותה מוכרת מוצרי צריכה או קומודיטיז בארצות הברית, היא מספקת כמעט הכל למשק בית, מהתשתית שלך לצפייה בטלוויזיה בהפקות מקור שלה וגם בסדרות שהיא קונה, עד לכדי ביטוח דירה ועד לכדי קנייה ממש של בית, ולדעתי, אתה יודע, עם הבחירות והתוצאות שלהם גם, הרי ברור שקמלה האריס קיבלה תמיכה מאוד גדולה מעמק הסיליקון וחברות הטכנולוגיה, ביידן קצת, בעבר אפילו צייץ, שצריך לרסן את הכוח שיש לחברות הטכנולוגיה, אבל השוונג הזה שטראמפ נכנס אליו לצמצם את פייסבוק, את גוגל, אמזון, מייקרוסופט, לצערי אני חושב שמההיבט הזה זה הולך להיקטע קצת, ואמזון הולכת רק להתחזק יותר בשנים הקרובות. אלעד, אני רוצה רגע להתמקד בשוק המקומי. הישראלים, למרות כל בעיות השילוח, ואתה יודע, כל מה שראינו מיד עם הסגר הראשון בקורונה, שהחבילות לא הגיעו וזה נהיה נורא יקר, הישראלים נשארים נאמנים לחיבה שלהם לקניות אונליין. זאת דרך גם להרחיב את ההיצע שיש לנו, וכמובן גם להתמודד עם יוקר המחיה. עכשיו מדברים על ביטול ההטבה של ה-75 דולרים בהטבת המע"מ. אנחנו עוד יכולים באמת לדבר על שוק שאפשר לרסן בו כניסה של חבילות מחול, או שהקמעונאות הישראלית צריכה להבין, הממזרים שינו את החוקים, או שתתאימו את עצמכם או שתמותו? אין ספק קודם כל שהקורונה האיצה את כל תהליכי הדיגיטל ולפחות 5 שנים קדימה, גם אוכלוסיות שלא קנו באינטרנט נהנות היום מקניות, וגם נחשפו לזה בפעם הראשונה. אותה מלחמה על המע"מ כבר קיימת לדעתי ב-8-10 שנים האחרונות, כשבאמת לפיד באותו שר אוצר הקפיץ את התקרה הזאת ל-75 דולר, אבל הסיבה היחידה, הקניות בעצם בחול, הסיבה היחידה היא לא המחיר. אנחנו קונים בגלל מגוון, אנחנו קונים בגלל שירות, ואתה יודע מה, גם איפשהו אנחנו רוצים לדפוק קצת את המערכת. למה אני אומר את זה? כי אנחנו רואים שהקמעונאות הישראלית, גם כשהיה לה את ההזדמנות, אפשר להגיד, בגל הראשון, ובאמת ניצלו את זה, והמון ישראלים קנו בתוך ישראל, השינוי מגמה שקורה הוא לא קורה סתם. הקמעונאות הישראלית, אני נזהר מלומר, אבל אני חייב לומר לך באופן ישיר, יש בה המון חזירות. אנחנו רואים את זה אפילו הרשתות הגדולות שהורשו להם לפתוח כמוכרות מוצרים חיוניים, מכרו מוצרים על חשבון חנויות קטנות, חנויות רחוב שנסגרו, מצעצועים ומוצרי פנאי. זאת אומרת שאני חושב שהמלחמה שהקמעונאים הגדולים עושים, והם אלו שאנחנו שומעים את צעקתם הכל כך גדולה בתקשורת, הם בסופו של דבר, בוא נגיד, לא משחקים לפי החוקים אפילו המקומיים, אז אני לא חושב שיש להם כל זכות בכלל לבוא ולטעון על מה אנחנו כישראלים קונים בחול. תראה, בהשוואה פשוטה של מחירים, היום ה-11 ל-11, חג הרווקים הסיני ושופינג האל בישראל, אתה רואה את פער המחירים, יש מוצרים שמגיעים לפעמים לפי 4 במחיר בישראל, לכן אני חושב, לדעתי האישית ובאמת אחרי המון שנים בתחום הזה, צריך לתת מע"מ דיפרנציאלי על עסקים. לא ייתכן שעסקים בסדרי גודל שמגלגלים מיליארדי שקלים, ועסקים בפינת הרחוב שכמעט קורסים נישאו באותן הוצאות כלפי המדינה, פה אני חושב שהתחרות היא לא הוגנת. מה גם שאותם 17%, בוא נגיד, זה לא כל הפער שקיים בין הקניות בין ישראל לחול. אם זה היה הפער היחיד, אז הייתי אומר לך, תפדל, באמת, אפשר לבטל את הפטור הזה, כן. אבל כולנו יודעים שזה לא המצב. אלעד, בחצי הדקה שנותרה לנו, יכול להיות שיש פה באמת חוכמת המונים. תראה, הישראלים הם לא פריירים, והם בודקים, והם כבר יודעים את ההבדל בין כמה זה עולה לבין כמה זה בסופו של דבר יחד עם המשלוח והמיסים, למדנו את כל הדברים האלה. ואם הם בוחרים בקניות אונליין, על פני קניות ברחוב או בקניונים, לפחות מהזווית הצרה של תמורת מחיר, הם עושים את ההחלטה שלהם. חד משמעית, אני מסכים עם כל מה שאמרת, ואני אוסיף עוד משהו, מעבר לזה שאנחנו בודקים ועושים, ובסוף מצביעים, אני אקרא לזה עם האצבעות על המקלדת,
אנחנו בסופו של דבר גם הולכים ומספרים לחבר'ה, כי זה חלק מהגישה הישראלית, שמצאנו את אותו מקום שבו אנחנו יכולים לדפוק את המערכת, ליהנות ממגוון גדול, ממוצרים זולים, ותשמע, זה עובד, זה פשוט מגיע הביתה ואנחנו נהנים מכל הטוב הזה עד אלינו, אז למה להפסיק את זה? כן, ונגיד שאלו ימים שהסמכות הן קטנות, ואם חבילה שמגיעה, משמחת אותנו עד הדלת, מי אנחנו שנצא נגד זה? אלעד גולדנברג, תודה רבה שהצטרפת אלינו. תודה, אלעד. תודה, רועי. חנויות הרחוב חזרו לעבודה, הקניונים עדיין ממתינים לחזרה מהסגר השני, אבל נדמה שככל שעובר הזמן, הקמעונאות הישראלית מתקשה יותר ויותר להתמודד עם חוסר ההיגיון והנחיות הסותרות של הממשלה, ואת הנזקים אפשר כבר לזהות בעיניים במרכזי הקניות ובקניונים. שלום לדן פילץ מבעלי דיזנגוף סנטר, שלום דן. שלום רב רועי ושלום למאזינים, צופים. אני לא מגזים, אפשר כבר לראות את זה בעיניים, זה כבר לא סוד, אלה לא מהלכים. יש נזקים משמעותיים גם ברחובות הערים וגם במרכזי הקניות. בוודאי שיש נזקים עצומים, הם נזקים שרק נערמים בעקבות הסגר הראשון והסגר השני, וכרגע באמת אפשר לראות את זה. מאות אלפי אנשים בבית, הסנטר מצב יחסית סביר, ואתמול היו פה 13 אלף מבקרים, אבל כמובן שזה מצב בלתי נסבל שלא נוכל לעמוד בו עוד הרבה זמן. אתה יודע, אנחנו עדיין לא יצאנו מהסגר השני, במשרד הבריאות מדברים כבר על סגר שלישי בחנוכה, הם אומרים הדלקת נרות, זה לא יעשה באיזושהי צורה המונית מדי. כשאתה שומע את הדברים האלה, ובסופו של דבר אתה מכיר היטב גם את גנט הפעילות של מרכז קניות מצליח ומשמעותי כמו של דיזנגוף סנטר, אתה תופס את הראש או שאתה מתחיל להגיד, טוב, צריך פה לחשוב אחרת לגמרי? אני בטוח שצריך לחשוב אחרת לגמרי. אנחנו שם, אנחנו בעצם רבים במגזר העסקי אומרים שאי אפשר לסמוך על המדינה, ואנחנו לא סומכים על המדינה. המדינה לא תציל אותנו והיא לא סופרת אותנו עד כדי כך, והיא לא סופרת את מאות אלפי העסקים הקטנים שמשווים לפרנסה, ולא את מאות אלפי העובדים שאין להם בעצם פרנסה, ולא ברור מתי הם יוכלו לחזור לעבוד. זה ברור. אנחנו לא, לא בונים על זה שהמדינה תושיע אותנו. דן פילץ, אפשר להעריך, אנחנו מתקרבים לסוף 2020. הנזקים שנגרמו לדיזנגוף סנטר מבחינת אחוזי פעילות, ירידה בהכנסות? לא עשינו לזה חשבון בינתיים ולא עשינו סיכומים. בגדול אני מניח שאנחנו נהיה בערך בסדר גודל של 9 חודשים מתוך 12, בוא נגיד 10 חודשים מתוך 12, זה במקרה הטוב, אולי 8 חודשים מתוך 12, זה פחות או יותר הפגיעה. אבל הפגיעה היא הרבה יותר עמוקה מזה, כי יש עסקים שלא התאוששו מהעסק וכבר סגרו ועוד יסגרו. שוב, אני חושב שהסנטר הוא לא חתך מייצג של כל השוק, כי בעצם כל העסקים או כל הנכסים שהתפנו בסגר הראשון הוכלסו מחדש, והם או בשיפוצים או נפתחו כבר, אבל קשה לדעת כמה קהל עבר ושינה את הרגלי הצריכה שלו. קשה לדעת כמה יש במשבר הזה הרבה מאוד נעלמים מאוד מאוד גדולים שקשה מאוד לאמוד אותם. קשה להשוות מספרים שבעצם אותם מיליוני אנשים שהיו רגילים לנסוע לחול בחופשות ובקיץ לא נסעו, ואותם מיליונים שהיו אמורים לבקר בישראל לא באו.
אותם מאות אלפי מבוגרים שבעצם מדירים את רגליהם ממקומות הומים. שינוי סדרי עולם, לא פחות. דן, עד כמה, ואתה יודע, כדי להפוך, נקרא לזה טיימינג מורכב למורכב, עוד יותר, אז אתם עדיין לא מצליחים לצאת מהסגר, ונובמבר הוא חג הקניות באונליין, שופינג אייל, יום הרווקים הסיני שכולנו חוגגים אותו היום, עוד מעט בלק פריידיי. הקמעונאות הישראלית היא מצליחה בכלל להתחרות, או שצריך להגיד, הקורונה פה חשפה הרבה מאוד קשיים שהיו, הקפיצה אותנו קדימה כמה שנים, ובעצם כל מה שהכרנו מחנויות רחוב וגם מסצנת הקניונים הכל כך אהובה לישראלים, זה לא יחזור. אני בטוח שזה יחזור. אני דווקא חושב שבסבב השני דווקא האתרים המקומיים הישראלים, לא עוסק בזה ביום יום, אבל עושה רושם שהם מטבע משתפר, כלומר דווקא ההיערכות השתפרה בארץ, והרבה פירמות מצאו עוד דרכים להגיע לעוד קהלים, ואני חושב שזמינות המשלוחים שיחקה פה תפקיד רציני. כן. והעובדה שהאונליין הוא מוגבל באופן שבו רואים שאנשים מעדיפים גם אונליין, אבל חלק גדול מהאנשים מעדיפים אונליין לצד לשיחה טלפונית. אז אני חושב שכל התהליך הזה הוא העיץ את האונליין, אבל הוא גם מאוד מאוד שיפר את הפירמות הישראליות באונליין. חשוב מאוד לציין שעם כל המשבר הנורא הזה של העסקים, בפעם המי יודע כמה שוב עולה השאלה, ואנחנו בערוץ הכנסת, זה מקום טוב לשאול, על מה ולמה מקבלי ההחלטות לא מסירים את העיוות שמלווה אותנו בזה שיש פטור ממע"מ על רכישות. הוא ניתן כתוצאה מוועדת טרכטנברג על רקע יוקר המחיה בישראל, והכניס קצת תחרות לתחום. הוא הכניס הרבה תחרות לתחום, ותחרות אנחנו בעדה, בסופו של דבר תחרות היא דבר מועיל, אבל תחרות לא הוגנת, או תחרות של בסופו של דבר מי שנהנה ממנה בסוף זה אמזון ואליבאבא, היא לא רק בטובת ויש צרכנים, אבל הצרכנים הם לא לבד. כן. הם חלק מהמשק הישראלי, והמשק הישראלי הוא סובל מאוד כרגע. דן פילץ, אנחנו נסתפק בדברים האלו מבעלי דיזינג אוף סנטר. תודה, תודה רבה שהצטרפת אליהם. משהו אחד קטן חשוב, תקנו הרבה, בבקשה לקנות באתרים ישראליים בימים האלה, זה לא צחוק, כדאי הנה. מאוד מאוד שאותם עסקים שיכולים לשרוד בתקופה הזאת בארץ, בכל דרך אפשרית יעשו את זה, נתנו ביטוי. ובטוח שהליבאבא ואמזון לא צריכים אותנו עכשיו. גם לאמירה הזו, דן פילץ, תודה רבה. אנחנו מסכמים את המדד לשבוע הזה, מזכירים לכם כל התוכניות, כל הרעיונות, הכל ממתין לכם בפיד שלנו ביוטיוב, אתם מחפשים רועי כץ או המדד בגוגל, עוד כלכלה, עוד פוליטיקה, גם בשבוע הבא, ניפגש.